שלום חברים, אנחנו ממשיכים בבירור, שאלה שנזרקת לחלל האוויר. אני ממשיך את הבירור של ההקלטה הקודמת, למה לא להיות חילוני? למה לא לעבור לצד השני? למה לא לנסות דברים שכל כך חסרים לי בחיים? בפעם הקודמת דיברנו קודם כל על עמדת הנפש. עמדת הנפש אומרת, אני יוצא למסע של בירור, לא מקבל החלטות מהבטן. אני עוצר, שוקל את מעשיי, בוחן אותם לעומק, ואז אחליט מה שאחליט. הנקודה השנייה שבה ניגע היום זה לנסות לאבחן מאיפה הקושייה מגיעה. זאת קושייה שמגיעה מהשכל או קושייה שמגיעה מהנפש? ואני אסביר למה אני מתכוון. קושיות שמגיעות מהשכל, גם אם יש בהם איזשהו צד רגשי, זה קושיות שמפריעות לך מבחינה אידיאולוגית. כלומר, אני אזקק את זה, זה לא כל כך מפריע לך מבחינה נפשית, רגשית. אתה לא בתסכולים, פשוט יש פה איזושהי סוגיה שמעניינת אותך ואתה רוצה לברר. אתה רוצה לברר ממקום נקי כי יש שני צדדים למטבע ואתה סקרן לדעת אולי ככה, אולי ככה. יש אידיאולוגיה שאומרת שארץ ישראל כולה שייכת לעם ישראל, יש כאלה שאומרים שארץ ישראל היא לא שייכת לעם ישראל ואתה מתבונן וחוקר את זה. כמו איזה, הייתי אומר, כמו איזה פילוסוף. זאת קושייה שכלית. גם הקושיות הרגשיות, הקושיות שמגיעות מהנפש, גם הן מתלבשות במילים ובמחשבות. אבל במה הן משנות מהקושיות השכליות? קושייה שכלית, אתה פחות צד בדבר. אתה מברר כמו איזה חוקר. קושייה שבאה מהנפש, היא באה ביחד עם מטעני צד. היא באה ביחד עם תסכול. היא באה ביחד עם מרירות. צריך לשים לב, אם הקושייה מתחילה מהנפש, אז בסוף היא תתורגם לקושייה, ואתה תשאל, אני לא מבין, למה צריך אה, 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 תוספת שבת? מה הקשר? מה הקטע? למה לא ישר כשוצאת שבת? למה צריך להוסיף את החמש דקות האלה? אתה תשאל שאלה שכלית, אבל באמת באמת היא נובעת ממצוקה נפשית, ממצוקה רגשית. זה מאוד מאוד חשוב לדעת מאיפה הקושייה נובעת. כי הרבה פעמים, לאנשים אין באמת קושייה בשכל. אלא יש להם איזשהו חוסר בנפש. יש להם איזשהו צורך שלא בא לידי ביטוי. הם מרגישים שהדת חונקת אותם, וכיוון שהדת חונקת אותם, אז הם מתנפלים על כל מיני סוגיות שחונקות אותם. הם מתנפלים עם קושייה שכלית, אבל באמת באמת יושב להם משהו על הלב. ואז, כשאתה חודר פנימה, ואתה מברר את הדברים, לפעמים אתה מגלה שבאמת, מבחינה אידיאולוגית, הבן אדם הוא מאמין, הוא מסכים, אבל יש לו חוסר נפשי, אז כואב לו, אז זה מאוד משמעותי, כי אז אנחנו יותר צריכים לטפל במצוקה הנפשית ולא כל כך באידיאולוגיות.